ישעיה וישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר כבת קומה, אין זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, כל העם אהב אותו, זה היה גיבור, גיבור. יום אחד קרה מקרה, המקרה עצוב, בר כוכבא נפל בשבי והוא שם בכלוב. מה נורא כלוב זה, בו שאג אריה, אך ראה את בר כוכבא, התנפל אריה, אריה. אך דאונה בר כוכבא, מה גיבור ואז, עץ קפץ על האריה וקלקל נשר טס, על הר וגיא הושט ודגל דרון ביד, כל העם מחל לו כף, בר כוכבא הידר, הידר, הידר.